ימינך תתיר צרורה קבל רינה עמך סגבנו תארנו רע אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה קבל רינת עמך סגבנו תארנו רע לגיבור דורשי חוקך כבבא שואל רחם תארן רחמי צדקתך רחמים גונן חסין קדוש ברוב טובך נהל עבדיך יחיד גאה לעמך פנה זוכה קדושתך שרתנו נבל ושמע צעקתנו יודע Hayom Yiskor Am Yisrael Begava Uvehokara Et Banav Uvnotav Giberei Haoma Asher Hikruvu Nafsham V'natnu La'am Et Cheruta Yankadesh Am Yisrael Et Zichram. Today, the people of Israel will proudly stand in remembrance of their sons and daughters, the heroes of the nation, who sacrificed their lives to give the people their safety and freedom. Israel will sanctify their memory and comfort the bereaved parents. Today, as a community, as Jewish people, and as a school, we commemorated Yom Hazikaron. We commemorated it here in Hebrew Academy with stories,
with songs, with inspirational moments of lighting candles and saying special parakim of Tehillim, a special Kalmale for the fallen soldiers of our nation. But at the end of each of our ceremonies that we had, from early childhood all the way to high school, we always sing the Hatikva, and we continuously sing the Hatikva. And it always strikes me to my core that on Yom Hazikaron, a day in which we are sad and we're mourning the loss of thousands of people, of our brothers and sisters, we're also singing the song in which tomorrow on Yom HaTzmaut, we're singing with such celebration of Hatikva, of the hope of the Jewish people. And I saw once an idea as to why are we called Yehudim? Why are we called Jews? Out of all the tribes of Reuven, Shimon, Levi, Yehuda, all the way down to Yosef, why Yehuda was picked? So the Ishbitzer Rebbe says that in the beginning of Parshas Vayigash, when everyone thought it was over, when all the brothers say, what are we going to do? How are we going to get out of this mess? The Pasuk says, Vayigash Elav Yehuda, that Yehuda appeared. Yehuda didn't give up hope. And he says, I have a plan to get out of it. And he says, because of that moment, we are called Yehudim, the Jewish people, because we are a nation of hope, ki yesh tikva, that there's always a hope. And so on the saddest day of the year, juxtaposed on the most celebratory of the year, we sing the same song, our national anthem, the Hatikva, the song of hope, that as we're crying over a loss, we have hope that tomorrow will be a better day. And tomorrow will, because tomorrow will be the 73rd anniversary of the founding of the State of Israel. And it is a day of hope and celebration that we will continue to thrive as a community, as a nation, and as Medinat Yisrael, Am Yisrael, Be'eretz Yisrael. יזכור השם את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון, ואנשי המשטרה אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון,
ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. מדינת ישראל, שקיימת כבר 73 שנה, ידעה לא מעט מלחמות, מבצעים, קרבות ופיגועים. בהם השתתפו חיילים רבים שנתנו את כל מה שיש להם, ולפעמים גם את חייהם. אותם חיילים נלחמו כל הסיכויים באומץ לב ובגבורה. הערב נזכיר 4 חיילים מתוך רשימה של אלפי לוחמים אשר סיכנו את חייהם בקרבות הקשים. The state of Israel, which has existed for 73 years, has known quite a number of wars, battles, and acts of terror. In these battles, our soldiers gave everything they had, often their own lives, in order to complete the mission of keeping our country safe. They fought against all odds with the bravest hearts. Tonight we will remember 4 soldiers from the thousands who risked their lives in heavy battles. אמנון ליבקין שחר משנת 1962 ועד מותו השתתף אמנון ליבקין שחר בכל מלחמות ישראל. הוא קיבל פעמיים את עיטור הגבורה. From 1962 until his death, Amnon Lipkin Shachak participated in all the Israeli wars. He twice received the Medal of Heroism, the first in 1968 when he commanded a force that was heavily attacked by tanks and enemy missiles. Despite the attacks, he continued to fight and saved a number of casualties. In 1973, when he was fighting in Beirut, 3 of his soldiers were injured, who were a third of his forces. Despite the attacks and the strong enemy fire, he evacuated the casualties, fought the enemy, and blew up the building. In this act, he showed courage and loyalty to his warriors. סרן רועי קליין. רב סרן רועי קליין היה אחד מגיבורי מלחמת לבנון השנייה. ביולי 2006 נפל קליין בקרב עם עוד 7 מחייליו כאשר זינק על רימון כדי להציל את חיי חייליו. Major Ro'i Klein was one of the heroes of the Second Lebanon War. In July 2006, Klein fell in battle with 7 other soldiers when he jumped on a grenade to save his soldiers' lives. He did so while singing Shema Yisrael, and his friends say that when he saw the grenade rolling towards his soldiers, he jumped without hesitation, fully understanding what the consequences would be. He was buried on Mount Herzl on his birthday. התחלנו את התנועה הרגלית לכיוון התקפה על העיירה בינג'בל שהיא מעוז חיזבאללה. מתחילה התקלות בין כוח שלנו וכוח של חיזבאללה. נזרק רימון למרכז הכוח. הייתה צעקה של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וקליין נשכב על הרימון וסופג את הפיצוץ של הרימון לגוף שלו. אדם שנכנס לקודש הקודשים של תורה ושל מסירות נפש. וידעתי שהתורה הנחתה אותו עד הרגע האחרון. זה גם געגועים וזיכרונות. ובעיקר לפיד בוער לפני המחנה. סגן אלוף אביגדור קהלני. אומרים שהגבורה של קהלני כנראה הצילה את המדינה. סגן אלוף קהלני פיקד על גדוד טנקים בקרבות ברמת הגולן ביום כיפור. It is said that Kahalani's heroism probably saved the country. Kahalani commanded a tank battalion in the Golan Heights on Yom Kippur. After several strong attacks, he was left with a few lone tanks in front of many Syrians and fought against them. With the remaining forces, Kahalani fought the Syrians and took control of a key position in the Golan Heights against dozens of tanks. For this, he received a Medal of Heroism. סמל שאול ורדי. סמל שאול ורדי נלחם במלחמת 6 הימים, איבד את הראייה ולמרות זאת המשיך להילחם. Sergeant Shaul Vardi fought in the 6-day war, lost his eyesight, and yet continued to fight. Sergeant Vardi was a tank commander.
During the war, he was wounded in the face and lost his sight. Although he did not leave his tank, after a short time, his vision partially returned and he continued to fight and helped his wounded comrades. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוקינו. גבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים, ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפני. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם לטובה. ידבר שונאינו תחתיהם, ויתרם בכתר ישועה, ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי השם אלוקיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע כמו כל העולם, ישראל עברה שנה קשה. קשה גם לנו להיות רחוקים ולא לנסוע לבקר בארץ כמו שאנחנו אוהבים. אבל ישראל וישראלים איתנו בלב יום יום. מהכאב של יום הזיכרון אנחנו עוברים לשמחה של יום עצמאות, כמו שרק הישראלים יכולים לעשות. אנחנו שוכרים את העבר ומביטים אל העתיד. עתיד של אחדות, בריאות ושלום. Like the rest of the world, Israel has had a difficult year. It is also difficult for us to be far away and not travel to visit the country, as we love. But Israel and the Israelis are with us at heart every day. From the pain of Yom HaZikaron, we move to the joy of Yom HaAtzmaut, as all Israelis can do. We remember the past and look to the future, a future of unity, health, and peace. Dear students of the Hebrew Academy, I am so excited to be celebrating with you Israel's 73rd birthday.
the birthday of our own and only true home. For 2,000 years, the Jewish people have longed, prayed, and cried for such a home. And we are the generation that gets to savor in it. We are so privileged and fortunate as a people to have such a country that we can call our own. One in which, no matter our skin tone, cultural differences, nor religious observance, we will always belong to. A country that is a leader in its contributions to significant technological advancement, environmental sustainability, medical knowledge, security, and diversity, and the list goes on. A nation determined to not only building itself, but sharing its know-how with the world as a part of the Jewish value of Tikkun Olam. What did we do to merit such a home full of wonder? Perhaps it was our perseverance in embedding the next generation with a drive and hunger for such a home. We ensured what our children and our children's children will carry on our legacy and love for our beloved peoplehood and country. We did so by investing in building Jewish communities as strong and passionate as the one here in Miami. Your school, the Hebrew Academy, is an example of the Jewish community and values at its best. One that strives for excellence and produces amazing Israeli advocates and leaders. One that infuses such a love for Israel onto its students, so much that many of them leave their families and home and go on to become volunteers and lone soldiers in the IDF to protect their beloved homeland. We put our faith in you, as we know you are more than capable of stepping up to the challenge. So, Yom Ha'atzmaut Sameach, we are so excited to celebrate the birthday of our nation together as one. Happy birthday, Israel. יש לי ארץ, החלב נוגע בדבש, והישן נושן, עטוף בחדש, והיא יפה קדושה, רבים. מנהיגים רבים לה, בית ועוד בית, מקיבוץ עד למושב, בעיר אחת גדולה, עשויה כולה זהב. ישראל היא הבית שלי, ישראל החלום שאיתי, ישראל כאן ועכשיו, ישראל, ישראל. החלום שאיתי, ישראל כאן ועכשיו,
להיות ישראלי זה? לדעתי, המשמעות של להיות ישראלי היא קודם כל להיות מודעים וגאים על הזהות הזה. אני חושבת שזה חשוב מאוד ללמוד על ההיסטוריה ועל התרבות ועל המורשת של מדינת ישראל. אבל לא רק זה לדעת את הכל לעצמך, אלא גם לחלוק את האינפורמציה ואת הידע את זה עם אחרים, לחלוק את זה עם העולם, ולא להסתיר את הזהות הישראלית שלך במקום שאף אחד לא יכול לראות את זה, אלא לתרגל ולהתנהל בחיים שלך בצורה או באופן שמראה לעולם ולכל אחד כמה אתה באמת גאה ושמח להיות חלק מעם ישראל. להיות ישראלי בשבילי. להיות ישראלי להיות חברמן ולקבל את האחר בזרועות פתוחות. להיות ישראלי להרגיש שייך ובטוח, לתת מעצמך הכל למען האחר, וכל ישראל ערבים זה לזה. מה זה בעצם להיות ישראלי? להיות ישראלי זה לטבוע ביום הזיכרון. להתגאות מחדש בכל פעם ששרים את ההמנון. לא תמיד להיות סבלני וסובלני, אך כל אחד רוצה חבר ישראלי. להתפלל בעברית, לקלל בעברית, לשמוע מאדם בעברית. ולהודות לבורא העולם בעברית. לעמוד בתור ולבקש מזה שלפני לשמור. זוזי! כל כפיים במטוס. אל על, הכי בבית בעולם. לקרוא לאדם שהכרת עכשיו אחי. לעשות מנגל ביום העצמאות. לאכול במבה מלידה. יש! עכשיו יש לנו במבה מוכנה, חמה וטעימה. ביחד עם החברים עוד מתקופת הצבא. 1, 2, היברו, ישראלי, ישראל. להיות ישראלי זה להתעצבן, להתבונן. מה קרה לך? די! תפסיק! מה הסיפור שלך? ובסוף נסכם שאין כמו לחיות בישראל. להיות ישראלי זה להתחיל את יום בצפירה ובאבל, יום הזיכרון, ולסיים אותו בחגיגה ובניצחון. המדינה שלי הוגג ואין סיכוי שאני לא הוגג איתה. תמיד בלב ובנשמה. Hashem
נפש יהודי יש לי ארץ, החלב נוגע בדבש, והישן נושן, עטוף ובחדש, והיא יפה קדושה, רבים הרוצים בה, ומי ידע דרכה, מנהיגים רבים לה, בית ועוד בית, מקיבוץ עד למושב, בעיר אחת גדולה, עשויה כולה זהב. ישראל היא הבית שלי, ישראל החלום שאיתי, ישראל כאן ועכשיו, ישראל, ישראל, ישראל היא הבית שלי, ישראל החלום שאיתי, ישראל כאן ועכשיו, ישראל, ישראל. ים יפה כחול והיא יבשה